הידיים שלכם ותתחילו להתעופף למעלה. חזק עם הידיים. עם הידיים, לולי. איזה יופי, אתה אף. רומר! זה בסדר. אתה אף, בולי. יהיה פדפה. רומר! יהיה פדפה, אבי. תראה את האף. תראו כמה גבוהים אתם, תגידו לנו שלום מלמעלה. שלום פרפרים! וואי! תומר! נורי, את האף כמו פרפר. תומר! וואי, אבל תראו, אתם לא עפים מספיק חזק, אז אתם נופלים למטה. אתם רוצים לעוף למעלה? אז חזק חזק עם הידיים. כן, כן, אני פה, אני פה. אני פה, אני איתך. כל הכבוד פרפרים! בולי, אתה אף. וואו, עוד פעם תעשו לנו שלום עם הידיים. שלום! שלום פרפרים, פרפרים. אתה פרפר נהדר. מי שירד למטה הולך לישון עד שאני באה להעיר אותו, בסדר? לילה טוב לכולם, לכל הפרפרים.